לאור המצב רציתי לחלוק איתכם את הניסיון שלי אחרי 25 שנה ניסיון שאני חיה בלי סוכר וקמח מה קורה בזמן משבר לפני שנגמלתי מההתמכרות שלי לסוכר ולאוכל ולאכילה כפייתית זמן משברה היה זמן של אכילה בלתי מבוקרת, כל מה שבא ליד, לא אכלתי ארוחות, הייתי פשוט כל הזמן מנשנשת, מתוק, מלוח, מלוח, מתוק, פחמימות, העיקר עיקר פחמימות, כמעט בלי ירקות, לפעמים פירות. זה היה מין כזה אכילה לגמרי בלתי מבוקרת, באיזשהו ניסיון של להרגיע, להשקיט. אני מניחה שגם כל הזמן כשלא הייתי אוכלת אה, לאיזשהו פרק זמן התחילו להיות, כמיה, התחילו להיות כמיהות וכולי. אה, מאז שאני נגמלתי מהסוכר אני לא אגיד לכם שלא היו לי נפילות ואם אני אגיד לכם שלא היו לי נפילות בעקבות משברים אז אני אהיה שקרנית היו לי נפילות בעקבות משברים אבל מה שאני הבנתי היה לי מספיק שכל גם במשברים מאוד מאוד גדולים שאני עברתי בחיים, כי ב-25 שנה, וואלה, עוברים משברים. בתוך המשבר עצמו, אני לא נפלתי. זה לא הזמן שנפלתי. להפך, אפילו החזקתי יותר חזק. אני חושבת שבזמן בשיא המשבר, גם היה איזה משהו שהבנתי, קודם כל אני הבנתי כמה שהסוכר והמתוקים וכל הדברים האלה הם משבשים לי את החשיבה ועושים אותי עצבנית ורעבה ולא נוכחת והבנתי שבזמן המשבר חשוב לי להיות נוכחת, אני חייבת להיות on point כאילו במיטבי כדי לתפקד, כדי להיות שם בשביל האחרים שנמצאים במשבר גם עכשיו אני מרגישה שעם כל הכאוס שקורה, אני חייבת להיות במיטבי. אם צריך לרוץ לממ"ד, אם זה כשהילדים שלי, הם צריכים אותי, יש לי שלושה בנים במילואים, הם צריכים אותי נוכחת בשבילם. מהניסיון שלי, ואני רוצה לשתף אתכם בניסיון שלי, כי אין חוקים בדברים האלה. מהניסיון שלי, מתי שזה מתחיל להיות קשה, זה אחרי שהשיא של המשבר עבר ואז נכנסים לאיזשהו סוג של שגרה חדשה או התאוששות מהמשבר ואז יש איזשהו שחרור מתח, שחרור לחץ וזה מתי שהכמיהות אצלי מגיעות ובגדול. אני יודעת שזה הזמן שאני צריכה לחזק אם אני רוצה להישאר בניקיון מהאוכל, כאילו באוכל, שאני צריכה לדבר הרבה עם אנשים שמבינים אותי, חברות שהן בדרך משותפת לחלוק איתם, להתחייב על האוכל שלי, להיות יותר מוקפדת מה אני אוכלת, אולי לכתוב תוכנית אכילה. זה הזמן שאני צריכה להקשיב יותר לפודקאסטים של אנשים כאילו שאני מקשיבה אליהם כמו food junkies, אני מקשיבה באנגלית. ולראות סרטונים, סרטוני השראה ולמידה מחדש ולקרוא את הספרים שאני יודעת שמחזקים אותי ואת הדרך חיים שלי. אם וקורה שהכמיהה היא גדולה מדי ואני פשוט נכנעת לה, וזה קורה, זה קרה לי, ויכול להיות שזה יקרה לי בעתיד, אני כן היום דואגת שגם אם יש איזה אפיזודה של אכילת יתר, זה יהיה עם אוכל אמיתי ולא עם ג'אנק. כי אפיזודה של אכילת יתר עם אוכל אמיתי, אם זה עוד עוף, ירקות, לא יודעת, קינ... קינוע, דברים כאלה, אני יודעת שהחזרה אליהם היא הרבה יותר קלה וגם אפשרית. אבל אם זה מאבמי, עיבוד מ... כאילו, כאילו מזון מעובד, בצק מתוקים, אז זה מפתח איזה מעגל קסמים כזה של כמיהות, ואז זה עוד, ואז אין לי כוח וכמיהות ופלה פלה פלה, ואז זה הופך להיות איזה כדור שלג, שממש יכול להביא לנפילה גדולה, שדורש אז השקעה מאוד גדולה של זמן ומאמצים, ולפעמים גם כסף, כי ליווי מקצועי ולא יודעת מה, כדי לחזור למוטב. אז אני יודעת ש... גם אם קורה שאני אוכלת אכילה רגשית, שני דברים, אני רכה עם עצמי, צולחת לעצמי, לא שברתי כלום, זה לא סוף של שום דבר, פשוט אם יש איזה סטייה מהדרך עושים את מה שצריך כדי לחזור. אז אני רכה עם עצמי, אני סולחת לעצמי, ואני גם עושה מה שנקרא מזעור נזקים. אני משתדלת, קודם כל, שזה יהיה רק אוכל אמיתי, כדי שזה לא יהפוך לאיזה כדור שלג של עוד כמיהה ועוד אכילה ועוד כמיהה ועוד אכילה, שלי יהיה קשה לצאת ממנו. אז זה דבר ראשון. ודבר שני, זה הדבר השני, סליחה, שזה אוכל אמיתי ולא עב"מים. והדבר השלישי, שאני היום יודעת לעשות אחרי הרבה שנים של ניסיון, זה שאם אני זקוקה לעזרה, אני מבקשת אותה. אני לא מנסה להתמודד לבד אם אני רואה שאני ניסיתי וזה לא הלך, וניסיתי להתמודד ולא הלך, אני לא מסתגרת עוד יותר בעצמי, כי זאת הנטייה שלי, זה הרצון שלי. כן, המוח המכור שלי, שדון הסוכר שלי, הם רוצים שפשוט נסתגר עם האוכל ואיזה נטפליקס או ספר או לא יודעת מה ונשכח מהעולם וכאילו להתנתק. אבל זה לא באמת להתנתק, אנחנו לא יכולים באמת להתנתק ואז זה גורם להתנהלות שלי ולתפקוד שלי להיות כל כך גרוע שזה סבל מאוד גדול. רגע, יש מטוס שעובר כל הזמן. אז לכן אני באמת יודעת שכשאני מרגישה, אם עולה בי איזה כזה קול בראש, אולי את צריכה להתקשר למישהי, אולי את צריכה קצת עזרה, אולי את צריכה לבקש עזרה מאנשי מקצוע, אני עושה את זה, אני מקשיבה לקול של זה. אני לא עושה את ה... כשאני שואלת את עצמי, אולי אני צריכה, זה הזמן להתקשר. כי כשאני בטוחה שאני צריכה... זה בדרך כלל too late, זה כאילו כבר מזמן מזמן עבר הזמן שהייתי צריכה להתקשר. אז אם אתם יכולות לקבל מזה כוח, ניסיון, רעיונות, ואם זה אפילו מוטיבציה להרים טלפון לבקש עזרה, מה שאני גם רוצה להזמין אתכם, אפשר להרים אליי טלפון לבקש עזרה. אני פנויה עכשיו לדבר עם אנשים, ואם רוצים... לשיח, זה, ליצור איתי קשר, אם זה בוואטסאפ ואם זה בטלפון ואפשר אה, לקבוע שיחות אה, מקצועיות. אז אה, אני מקווה שאתן מחזיקות מעמד בכאוס הזה, במצב הבלתי הגיוני הזה, הבלתי נתפס הזה. אבל אם אני רוצה להיות שם לעצמי, לאהובים שלי, Uh, אני יודעת שהניקיון באוכל הוא סופר סופר חשוב. הוא ממש לא שולי, הוא עיקר. בשבילי, אולי גם בשבילכם. אוהבת אתכם, תחזיקו מעמד, ושיהיה לנו בשורות טובות, שלום ושמחה בהמשך. ביי.